בשנת 5695 לבריאת העולם, אנו החתומים מטה, הנחנו ביום בית לשבוע ט' סיוון, במעמד קהל רב, את אבן היסוד לבניין בית הבימה בתל אביב, שהוא המשכן הראשון לתיאטרון בישראל. ב-1935 מניחה תל אביב את אבן היסוד לתיאטרונה הלאומי. בקהל כל המי ומי, עדיין צעירים ויפים. הננו מעבירים אתכם עתה לאולם בית הבימה בתל אביב. ממנו תשמעו את טקס חנוכת בית הבימה. אני נמצא כעת על הבימה מן הצד מאחורי הקלעים. אין לי שהות כעת לתאר את המעמד, כי הנה התחיל טקס חנוכת הבית. חנה רובן. והיום זכינו להיכנס במעמד קהל רב ומפואר אל בית הבימה, ומי ייתן והיכל האומנות הזה יהיה משוכלל מבית ומחוץ, ישמש נר שיאיר את פריחת האומנות העברית בארצנו הגאולה והמשוחררת. Габима. Понедельник, 18 января. 300 раз и последний спектакль «Гадибук». Each week of the play-going year sees something like 25 different productions on the boards. משתנים הזמנים. שנות ה-70 מכתיבות אופנה חדשה בפנים ובחוץ. בית של קבע. יפה, מרווח מן הראשון. מה יהיו פני התיאטרון שישתכן בו? ימים יגידו. האורות נדלקים וחווים האורות. המסך עולה. כמו שחקן, שמשחק שוב את תפקידו לאחר שהמסך ירד, לשף כמובן. ואולי, מי יודע, אולי כך אנחנו משחקים שוב את החיים לאחר שהכל תם, אה?